זה נחל שלמה. נחל שלמה, איזה יום? יום שלישי, 6 לפברואר 2013. באנו לנחל שלמה אחרי אירוע גשם חזק משמעותי של קרוב לשעה באזור אילת. בכניסה יבש, קצת מאוכזבים, החלטנו שניסע למקום אחר, אבל אנשים מלווים את ההתחלה של השיטפון. זה יפה. זה פעם ראשונה. חכה, תוך 10 דקות זה, אתה יודע מה קורה כאן. תוך 10 דקות הכל פה זורם. איזה קור, אני רואה בקור. זה רועי. הנה, רועי רסוני, עולם השטח אילת. לא תראו אותו בשטח הרבה. לא תראו אותו בשטח הרבה. עוד 10 דקות יש כאן שיטפון טוטלי.